הכרתי את ריקי מהדרכה שעשיתי בזום על השקעה בנדל"ן בחו"ל. ריקי כבר בשיחה הטלפונית איתה, היא כבר הבהירה לי שיש לי אמונות מגבילות, בעיקר לגבי כסף. להבין שאת יכולה לעשות כסף מבלי להרגיש רע. להבין שאת לפעמים גדלה במקום שיש בו אמונות מגבילות. ריקי עם האנרגיות שלה הרימה אותנו, הזכירה לנו את מה שחשוב, מהווה לפיד שאפשר ללכת אחריו ובעצם לצרוך את התכנים האלה ולהצליח לפרוץ את הגבולות של עצמנו. אני חושבת שהכנס הזה מתאים לאנשים שיש להם יותר ויז'ן, ואנשים שחושבים מחוץ לקופסה, אבל באמת. אני קיבלתי ערך מטורף, זה לא רק לעורכות דין, היה לי פשוט מרתק. אני למדתי עכשיו לקחת את עצמי הרבה יותר, להעריך את עצמי יותר. יש לה המון מה לתת. אני חושבת שריקי היא מבדלת את עצמה, כי היא בעצם פונה לקהל יעד ספציפי, קהל יעד של עורכות דין. זה כיף לראות מישהי שאת מרגישה דומה לה, שאת רואה בה משהו שאת יכולה להיות, שאת רוצה להיות. האישיות שלה פורצת את המסך, שזה בעיניי מה שמייחד אותה, והאישיות שהיא כובשת והיא נותנת המון. זאת אומרת, אתה מרגיש את הלב שלה בעשייה שלה, שזה משהו שמבדיל מאנשים אחרים בתחומים אחרים. יש משהו ספציפית בה שהאנרגיה שלה מדבקת והיא גורמת לך לחשוב איפה אתה לא בסדר, איפה אתה יכול להשתפר, איפה אתה תקוע, ואתה לוקח את זה הלאה. כל עורכת דין שמוכנה לעשות צעד בקבלה עצמית, אהבה עצמית והתפתחות אישית. שתגיע לריקי.